אוקסנדרולון היא תרופה ממשפחת הסטרואידים האנבוליים שנמכרת תחת שמות המותג כמו למשל אוקסנדרין, אנבר ועוד. שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם לבריאות וכושר. אז היום נדבר על האוקסנדרולון ועל השפעותיו בקרב ספורטאים, או למה ספורטאים בעצם משתמשים בו. אז האוקסנדרולון היא למעשה תרופה שפותחה כבר בשנות ה-60 של המאה ה-20. המטרה העיקרית של התרופה הייתה לשפר את תהליכי השיקום ולהגביר תנאים אנבוליים, כמו למשל תהליכי בנייה, מה שבודי בילדרים רוצים. כאן הייתה המטרה שונה, המטרה הרפואית הייתה לעזור למצבים רפואיים בגוף, להתאושש כגון ממחלות קשות, למשל שחפת או טראומה, קביעות, ניוון שרירים, מצבים של אובדן משמעותי במשקל הגוף, בעיקר במסת השריר הרזה ועוד. למעשה מדובר בנגזרת סינתטית של טסטוסטרון, או ליתר דיוק דיהידרוטסטוסטרון, או בקיצור DHT. האוקסנדרולון הוא אחד הסטרואידים הפופולריים ביותר בקרב ספורטאים ומפתחי גוף. ואם אתם שואלים אותי למה, אז זאת היות ומדובר בתכשיר שעבר שינוי כימי במבנה שלו, מה שהופך אותו לפחות אנדרוגני ויותר אנבולי. המשמעות היא שהוא משפיע יותר על בניית רקמות, לרבות השרירים, ופחות על מערכת המין הזכרית. בזכות זאת הוא נחשב לאחד מהסטרואידים האנבוליים הפופולריים ביותר, יחד עם פרופיל תופעות לוואי הנמוך ביותר, בהשוואה כמובן לסטרואידים אחרים. במיוחד השפעות אנדרוגניות כמו נשירת שיער, התפתחות של אקנה, ותכונות מיניות משניות גבריות כמובן. ובזכות ההשפעות האנבוליות החזקות שלו, יחד עם מיעוט תופעות הלוואי שלו, הוא נחשב לאחד הסטרואידים קלים במרכאות כמובן, כן, אבל אחד הקלים ביותר, ההופכים אותו לבחירה המושכת עבור ספורטאים רבים בכלל שרוצים לשפר את מבנה גופם ואת הביצועים הספורטיביים שלהם. ובשל התכונות האנבוליות הגבוהות שלו והאנדרוגניות הנמוכות שלו, האוקסנדרולון נחשב לסטרואיד קל באופן יחסי מבחינת תופעות לוואי, מה שהופך אותו ליותר פופולרי עבור גברים ונשים כאחד, ובמיוחד בקרב נשים כמובן. בקרב מפתחי גוף, האוקסנדרולון יעיל בעיקר למטרות חיטוב הגוף. הוא עוזר לשפר את הכוח הפיזי ומסת השריר הרזה, כדי להפחית באחוזי השומן בגוף ולמראה גוף חטוב יותר ללא צבירת עודפי נוזלים מיותרת, מה שנקרא water reaction. ההשפעות האנבוליות שלו נובעות מיכולתו לשפר את סינתזת החלבון, כלומר בניית יצירת חלבונים בשריר ושיפור מאזן החנקן בשרירים. כלומר ככל שמאזן החנקן הוא יותר חיובי, כך בעצם אנחנו ביותר באפקט אנבולי, כלומר בונים רקמות, לרבות רקמות שריר. כתוצאה מכך ניצור סביבה נוחה יותר לגדילת שרירים, ומאזן חנקן חיובי, כפי שציינתי, מקל על התהליך של שיקום ובניית השרירים מאימונים אינטנסיביים. האוקסנדרולון בעל יכולת לשרוף שומן, מכיוון שהוא יכול לעודד תגובה של ליפוליזה, פירוק שומן. הוא מסייע לגוף להשתמש במאגרי השומן לאנרגיה, תוך כדי שמירה על מסת שריר רזה. כלומר, הוא גם אנטי-קטבולי, אנבולי לשריר, וגם קטבולי לרקמות שומן, כלומר, מבזבז שומנים לאנרגיה בעצם. כלומר, שהאוקסנדרולון מסייע בפירוק שומנים וגם באחוזי השומן, בעיקר בנקודות העקשניות ביותר, ובמקביל הוא מגן על מסת השריר מפני קטבוליזם גם במהלך דיאטה דלת קלוריות. לכן, ספורטאים שעושים דיאטה במטרה לרדת במשקל או לכתב את הגוף לקראת תחרויות בעצם, נעזרים בו כדי לצמצם את תהליך פירוק השרירים במהלך הדיאטה. וניתן לסכם את היתרונות של האוקסנדרולון בקרב ספורטאים כמגביר מסת שריר וכוח. הוא משפר את הפיצויים האתלטיים ואת הכוח המתפרץ, הוא משפר את המראה הנוקשה של השרירים ומפחית את אחוזי השומן בגוף. בנוסף אציין כי הוא נחשב לאחד הסטרואידים הבודדים שניתנים לשימוש בקרב נשים במינונים נמוכים כמובן. ומרבית הספורטאים חשים בתחילת התוצאות שלו מבחינת שיפור בטונוס השרירים תוך כשבוע עד שבועיים בקירוב. והשימושים הרפואיים שלשמם התרופה אוקסנדרולון פותחה הם קידום עלייה במשקל, בחולים המחלימים מפציעות קשות או ניתוחים או זיהומים כרוניים, הקלה על כאבי עצמות שקשורים לאוסטאופורוזיס, טיפול בתסמונת טרנר אצל בנות לקיטום גדילה בגובה, שימוש בלתי רפואי, כפי שציינתי, לפעמים נעשה בו שימוש לרעה בקרב ספורטאים ומפתחי גוף, במטרה להגדיל את מסת השריר ולשפר את הפיצויים הספורטיביים. וכמובן סוג זה של שימוש נאסר בקרב רשויות הספורט בספורט המקצועי.
וכמה מילים על תופעות הלוואי של האוקסנדרולון. אז האוקסנדרולון היא התרופה למעשה שהיא דלה באופן יחסי בהשוואה לשאר הסטרואידים האנבוליים בתופעות לוואי. האומנם היא נחשבת לסטרואידים מבין קבוצות הסטרואידים הבטוחים ביותר ודלים יותר בתופעות לוואי, אך בכל זאת מדובר בתכשיר שניטל בצורה אוראלית, כלומר דרך הפה, וכאמור מדובר בתרופה ממשפחת האלפא 17 אלקילייטד, שמעמיס יותר על פעילות הכבד. כמה מילים על ה-17 אלפא אלקילייטד, בפחמן מספר 17 הוסיפו את המולקולה הזאת במטרה שהכבד שלנו לא יפרק אותו, ואז הזמינות הביולוגית שלה תרד. הכבד שלנו אחרי הכל והמעבדה הביוכימית לפירוק רעלים ותרופות. ותופעות לוואי מופחתות יחסית כמובן, כמו שציינתי, בהשוואה לסטרואידים אחרים, אז לאוקסנדרולון יש פחות תופעות לוואי שקשורות לרמות טסטוסטרון אסטרוגן, כמו למשל גינקומסטיה, פחות השפעות על הכבד באופן יחסי, למרות שהוא אוראלי, למרות שהוא במשפחת ה-17 אלפא אלקילייטד, אם כי הוא עדיין יכול ליצור במינונים גבוהים נזקים לכבד, והוא בשימוש ממושך כמובן בעיקר. כמו גם דיכוי מתון יחסית של הורמון המין הגברי טסטוסטרון, שיכול להוביל למגוון תסמונות, כמו למשל עייפות, שינויים במצב הרוח, ירידה בחשק המיני ועוד. אך יש לומר שהאוקסנדרולון מוכר בתופעות לוואי קלות יחסית שלו, בהשוואה לסטרואידים אנבוליים אחרים, מה שהופך אותו לבחירה מועדפת בקרב ספורטאים ומפתחי גוף. המינונים השכיחים בקרב ספורטאים שמשתמשים באוקסנדרולון הם לרוב בין 50 ל-100 מיליגרם ביום, זה המינונים השכיחים בקרב ספורטאים ומפתחי גוף, אך למתחילים אני ממליץ על מינונים כמובן נמוכים יותר של 20 עד 30 מיליגרם לכל היותר, ליום כמובן, בקרב נשים חצי מהמינון הנ"ל, וכמה מילים על הפרמקוקינטיקה של האוקסנדרולון. אז הזמינות הביולוגית שלו מבחינה אוראלית היא גבוהה, בשל ה-17 אלפא אלקילציה שלו, שסיפרתי לכם, זמן מחצית החיים מבין 9 ל-10 שעות. משך הפעולה שלו הוא בין 8 ל-12 שעות. תכונות ביוכימיות של אוקסנדרולון, אז המנגנון הפעולה שלו הוא נקשר לקולטנים אנדרוגנים ברקמות השונות, הוא מקדם סינתזה של חלבון ושמירת חנקן. כך הוא ממריץ למעשה את יצירת התאים, יצירת תאי עצם, הוא מגביר את צפיפות המינרלים בעצם, כלומר כך הוא גם מונע אוסטאופורוזיס ומשפר את הצפיפות, הדנסיטי של העצם. הוא משפר כמובן את צמיחת השרירים ואת הכוח. כמו כן גם המילים על יחס אנבולי אנדרוגני של אוקסנדרולון, אז לאוקסנדרולון כפי שציינתי ישנה השפעה אנבולית גבוהה יותר בהשוואה להשפעה אנדרוגנית נמוכה יחסית. והיחס אנבולי אנדרוגני הוא בעל ערך של 3 ל-1 עד 13 ל-1, תלוי באיזה בדיקת מעבדה עשיתם או באיזה ביבליוגרפיה בדקתם את זה. וכמה מילים על פעילות האסטרוגנית של אוקסנדרולון, אחרי הכל מדובר בהורמון מין גברי, אז הפעילות האסטרוגנית היא נמוכה ביותר, כיוון שהתרופה לא מומרת לאסטרוגן. וכמובן אם יש לכם שאלות או מענות, תשאלו אותי כאן בתגובות למטה ובשמחה אשיב לכם. וכמובן שאני לא ממליץ לקחת תרופות ככה סתם, בלי להיבדק אצל רופא המשפחה שלכם, שמכיר את ההיסטוריה שלכם וכולי.